אין סוף מופעים. אני אפתיע אותך, אבל זה לפעמים ההורים שמטלטלים את הילד, והילדים בכלל לא יודעים על... יכול להיות, כי חלק מהילדים שפגשנו היום אפילו קצת מבולבלים, לא בדיוק יודעים לאיזה מופע הם מגיעים. מה שכן ראינו היום את נהירת הילדים למופעים, והמופע שאנחנו ביקרנו, פסטיבל שירי הילדים, ששם גם המבוגרים מופיעים על הבמה, גם הילדים רצים לראות, אבל יש שם גם ילדים שמופיעים עם מה זה ביטחון עצמי, ויכולים ללמד את כולנו איך מופיעים על במה. הנה הכתבה. לפסטיבל. למה? כי מתקרב אלינו חנוכה. ומה עושים בחנוכה? אוכלים. דולים מידע חיוני. אם אתה בלחץ אז בטח אתה יכול לפספס מילה. נו, אז פספסת מילה, מה קרה? תחזרי בשורה הבאה. לא, אבל אתה עושה הופעה, אז לא, זה לא מכובד. לא מכובד, רצוי לזכור, אבל לעתים, את יודעת, בשני קצוות הגילים לא זוכרים. דן שלו רק בן 7 וכבר עומד לשלהב אלפים בחג. אבל לפני זה הוא מרגיע קצת את הפרטנר הבימתי שלו. רואים איך אחרים שרים. ואז אתה רואה, הנה, לא קרה כלום. גם אם אתה מזייף או איזה משהו כזה, אתה צריך להמשיך עם זה. אתה קהל. אז זה עוזר לי, אני חושבת שנשאר בבית מול המראה שלי. ואם תעשה את זה מלא פעמים, בפעם העשירית לא תתרגש. הלחיצו אותך שם.